גשמי, לא שינה, הזמן נחשב, תנו לי אהבה עכשיו. זה מה שבא לו. לא מזיז לי משי, לא אגיל, לא מעיל, או קודים, הזמן נחשב, תנו לי אהבה עכשיו. רק מבט מנותנה שילחש לי עוד מעט, אם איתי תתעורר, אז אני בעצם מיליונר. לא מזיז לי בגד מהודר, יוקרתי ויקר, לא נחשב, תנו לי אהבה עכשיו. אתם בטח חושבים שאני מדבר על אהבה גופנית, אז זהו שלא, לא רק אהבה גופנית, יש גם סוגים אחרים של אהבה כמו אהבת הצדק, אהבת ההליך המשפטי, אהבה אמיתית כשמישהו באמת זקוק לך, ואהבת הזולת. על הסוגים האלה של אהבה אני מדבר. וגם אהבה גופנית זה לא דבר כזה גרוע. זה המצב, תנו לי אהבה עכשיו.